אמא לי קנתה ממתק אבל מיד חיכה את הממתק הזה תאכל אחרי הארוחה. התעצבנתי, התאפקתי, כמעט והתפקעתי, אבל בסוף הצלחתי וזה היה טעים. אבא לי אמר היום הולכים להצגה, רק אחרי הצהריים ואני כמו משוגע. התעצבנתי, התאפקתי, כמעט והתפקעתי, אבל בסוף הצלחתי, עשיתי כיף חיים. סבלנות לא קונים בכל חנות, וגם לא בקניון של ראשון לציון. סבלנות לחכות זה לא פשוט, מתאפקים ומנסים בסוף זה מקסים. סבתא לי הבטיחה שהערב תבקר ותביא לי מתנה בובה ורובוט מדבר. התעצבנתי, התאפקתי, כמעט והתפקעתי, אבל בסוף הצלחתי וקיבלתי צעצוע. אמרו לי שבן דוד שלי יגיע בסוכות, אני הרגשתי שממש זה נצח לחכות. הוא הרגיש את זה. התעצבנתי, התאפקתי, כמעט והתפקעתי, אבל בסוף הצלחתי לחכות כמעט שבוע. סבלנות לא קונים בכל חנות, וגם לא בקניון של ראשון לציון. סבלנות לחכות זה לא פשוט, מתאפקים ומנסים, ובסוף זה מקסים.